עיר, מערות ופרחים. כתבה ריקי זקן. לו הייתה עיר, מערות ופרחים, להסתתר בה כשמוכרחים. להתחבא לזמן מה, לחשוב כיצד קרה ולמה, או לא לחשוב בכלל, שמה. עיר, מערות ופרחים, להסתתר בה כשמוכרחים. להתרכז בשקט, באין מפריע, להקשיב לזמזום הדבורה, אשר מאי שם מגיע. בלי דברים אחרים, עיר מערות ופרחים, שם נחים וחוברים. לו הייתה, היית מבקר בה, גם אתה.